יש? כן. ערב טוב, יקריא עכשיו את שירו לירון בן סימון, שיר מ-1984, השיר ג'ובלון. לא, ג'ובלון. ג'ובלון. לחן? דוד קריבושה. אני רק אדליק את המגבר. מומלץ. תן לי עוד אחד הבלה. זה לא נשמע כך, זה בהחלט נראה כך. כן, הוא בן 40, את ריטה עדיין אוהב, ושיצי את המוח עדיין שואב. עורך דין הוא נהיה, מי היה מאמין? להתחשב בעובדה שכל מילה שנייה שלו הייתה על מין. מרוקנר, טריפולטנר, מה זה חשוב? ממילא לדעתו הכל כבר מזמן כאן רקוב. אין מה לומר, מדובר בצדיק גדול, שלחשוב שלפשר ולגשר תמיד הוא יכול. ספורטאי בנשמה ואתלט לא רגיל, למרות ש-L2, L3, L4, L5, L6B גורמות לו לזוז כמו דחלים. נשמה טובה כשהוא לא כועס, וכשמבריזים לו מאוד מאוד מתבאס. כן, זהו ג'ובלון שלנו, שנמצא עכשיו ממש באמצע החיים, ואוטוטו הוא סוגר לנו 40. ומחד והלאה המדרון כה תלול, לאבד את השפיות בקלות הוא עלול. טוב שיש את חני, הבנות והחברים עדיין כאן, כדי שיוכלו לבקר אותו בדיור המוגן. פזמון הבלה. ג'ובלון, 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 ג'ובלון. תודה רבה. תודה רבה. ולהתראות.